שלום, נעים מאוד. אתה יושב שם, וענת אולי תקשיר רגע רק לשירותים. בוא נתחיל להסתכל על העובר. אני רואה שאתה מתרגש. רגע, זה בן? אני רוצה להכיר לכם טכנולוגיה חכמה, שרואים את העובר בצורה מאוד ברורה. בסדר גמור. כל הזמן אומר לה שאני אף פעם לא מבין מה... מה זה? לא, מה זה? וואי, בואי לכם... הוא דומה לך! הוא דומה לך! ברור, עם השפתיים אותו... כי הוא אלף שלי ככה. רגע, הוא וויבינג. אוי, איזה כיף! איזה יופי! וואו. This is now, William! I don't know what to say. Oh, you don't know what to say. Yes, sir. What's it? Like Facebook Live. I like you. מה זה? זה כאילו התינוקת שלי עכשיו פה. חיי שלה, מה? רגע, סליחה, זה הטלפון שלי. הוא נראה לי מבסוט. הוא עושה גביים. היא שומעת את המוזיקה. היא לא מנמולה. יש לך מותה. איך זה יכול להיות? אין מצב. What the hell? There is no way. את זה רואה את הבולבול שבאמת יש. ראית את הבולבול מקודם. סלמימה את זה, נראה אותו. מה זה? אוי, תסתכל! מה זה? הוא עושה את זה. מה זה? What the crap? מוצר, תשים לי מוצר! רגע, זה בן!